טיפ. כל עובד חדש אמור ללמוד בשקט את חוקי מקום העבודה הטרי ולהטמיע את עצמו בתוך העדר. אמת? לא בהכרח. לפעמים דווקא זווית ראייה חיצונית יכולה לספק לכם פרספקטיבה שונה, כך שכדאי לפעמים לתת לו לדבר ולהקשיב למה שיש לו לומר. מנהלים בכירים במקום עבודה בדרך כלל מצפים מעובד חדש לשמור על פרופיל נמוך, ללמוד את העבודה ביעילות ולא להתערות באורחות המקום במהירות. אבל אם אתם מנהלים שחושבים קצת מחוץ לקופסה, אתם בטח מודעים לכך שעובד חדש בהחלט יכול להביא עמו נקודת מבט רעננה ומאירת עיניים אל מקום עבודה ושיטותיו. נצלו את הזדמנות הפז הזו ואתגרו את העובד לתת לכם חוות דעת והצעות ייעול לשיפור סביבת העבודה, נהלי העבודה, אופן, חלוקת הסמכויות וכו'. נקודת המבט המקורית שלו עשויה ליצור שינוי חדשני בחברה וצמיחה חיובית לטווח הקצר או ארוך יותר. קחו לדוגמה עובד חדש בחברה שבארוחת הצהריים ביום השני לעבודתו שמע שיחה בין שני מנהלים בחדר, אחות בחדר האוכל הגדול של החברה. השניים דיברו על בעיית הצפיפות במשרדים, אשר גוררת תלונות וכיתורים רבים מצד העובדים. העובד ניגש אליהם ושאל מדוע החברה לא הופכת את חדר האוכל הגדול למשרדים חדשים, וכתחליף מספקת לעובדים תלושים למסעדות מחוץ לחברה. ואכן, בחישוב כספי, התברר שהתלושים זולים יותר מערך השטח שהוא פנה בחדר האוכל. העובד הביא למקום העבודה שלו נקודת מבט מרעננת ובעלת ערך, אבל חשוב לזכור שמדובר במתנה לזמן מוגבל בלבד. כדי לנצל אותה בחוכמה ולהפיק ממנה תועלת אמיתית, תנו לעובד החדש שלכם מיד עם כניסתו לחברה למלא שאלון שיעביר לו את הנקודות הבאות. אתם מברכים על הצטרפותו, מאחלים לו להיטמע בחברה ולהפוך לחלק בלתי נפרד ממנה. יחד עם זאת, יש חשיבות רבה לרעיונותיו המקוריים ולנקודת מבטו האישית. חשוב לכם לדעת מהן השאלות שהתעוררו בו במהלך היום, הן מבחינת מבנה ארגוני ושיטות העבודה המקובלות, אבל לא פחות חשוב מבחינת אווירה חברתית, סוגי מוצרים, אוכל וכו'. אין לו ממה לחשוש מלתת דרור למחשבותיו, אף פעם ובכל עניין שהוא. האם ישנם שיפורים שהיה מציע להכניס לחברה?